שלום וברכה, היום נלמד הלכה מדיני עדות. כידוע, ישנם עבירות שמי שעובר עליהן פסול לעדות. יש אפילו אדם שהוא מתנהג בצורה מזולזלת. רבותינו קוראים לו למשל מי שאוכל בשוק, ברחוב, המשילו אותו הגמרא, ברייתא, התנאים המשילו אותו לכלב. מרוב שהוא מזולזל ואין לו ערך עצמי גם פסול לעדות. זה פינה בנפרד נדבר עליה בעזרת השם. אבל אני רוצה לדבר על תופעה ששמעתי לאחרונה, דיברו בזה, וצריך לומר את העניין בהלכה למעשה. אדם שמעשן סיגריות, האם הוא פסול לעדות או לא? הלכה למעשה, גם מי שמעשן כבד, ברור ופשוט שהוא לא נפסל לעדות. מדוע? נכון שאסור לעשן. נכון. אבל אי אפשר לקטלג בן אדם שמעשן, אפילו מעשן כבד, להגיד לו, תשמע, אתה מתאבד. אי אפשר כדבר, הוא לא אפשר לקטלג אותו מאבד עצמו לדעת. עם כל הכבוד שזה סכנה ואחוזים גבוהים, גם המעשן לא כל כך ברור לו הדבר הזה בצורה כזאת, וגם המציאות לא כל כך ברורה 100%. יש רבים מעשנים וזקנים ושנים מעשנים הרבה. נכון, לא בריא לראות, הכל אין ספק, אני לא בא לומר לעשן. אבל מפה ולומר שהוא משחית את עצמו ומאבד עצמו לדעת, ודאי שלא. זה כמו הרבה מאכלים שיש רופאים אומרים, תשמע, זה משחית את הגוף של האדם. לכן מה, מי שאוכל את כל הסוכריות גומי האלו, נגיד לו מאבד עצמו לדעת? הרי ברור שזה חומרים רעים ומסוכנים, אין ספק. ולכן הלכה למעשה, אי אפשר לפסול לעדות אדם שמעשן. לכן יש חופה ויש קרוב משפחה ירא שמיים, אין מקום להחמיר ולהגיד, לא, אנחנו חפשים מי שלא מעשן. אין דבר כזה. גם מעשן כבד יכול להעיד, והכל בסדר. תודה רבה וכל טוב.